אחד שמתקיים והשני שמתבלבל באותו רחוב גרים את אותה סרטה חלוקים כל הזמן זה קיים ובשני זה נעלב לא עוד זה לא עוצר אל אותו מקום תמיד זה חוזר הנה שוב מגיע, הנה שוב נדם השני מופיע, תוך שנייה זה נעלם אין מפת אל פנימת אירות שזה קיים תתקו את החדורות עם המים שהוא מכאן שמתקיים והשני שמתבלבל ובאותו רחוב גלים את אותה סרטה חולקים כל הזמן זה קיים ובשני זה נעלד לא עוד זה לא עוצר אל אותו מקום תמיד זה חוזר אם מישהו מגיע אם מישהו נגלם השני הופיע תושיע זה נעלם אל מבט זה פנימה תלות שזה קיים שיש לו להגיד והפחד שמגיד שבאמת לא כתעזור כזה בטור הדבר לסוף איך עדיינים עוד השנים וזה עוד אז העניינים להסכים הנה שוב נגיע הנה שוב נדם השני מופיע כל שנייה זה נרם ומאחר זה הגלים התקיעות שזה חייב פרקו את החדורות עם המישהו מכאן כי ממורים שום מכאן אתם יכולים להמורים כן נשמע השני ישר פוסל, פוסל באבן את מותו הוא בטוח ששלו הוא משקע ים כל הזמן יבוא רגע לשטוף אותם על אותו מקום שניהם הלכו, אותה רוח שלוחשת בקירובה הנה שוב מגיע, הנה שוב נגע השני מופיע, תוך שנייה זה נעלם ומפת הקרים התגירות שזה קיים עדית החדורות עם המילים שהוא מוכר Thank you.
טובה.